שלום לכולם וברוכים הבאים לעין גנים 41 שבשכונת עין גנים המבוקשת. התחלתי לשווק פה דירת 4 חדרים עוצרת נשימה בגודל 120 מטר, משופצת מהיסוד ומושקעת. הדירה היא דירה יחידה בקומה, יש לה יחידת הורים, 3 כיווני אוויר וחניה מקורה בטאבו. המחיר של הדירה הוא פשוט מדהים. מה שלכם נשאר לעשות, אם אתם רוצים כבר עכשיו לקבוע סיור בנכס או לקבל פרטים נוספים, הוא להרים את הטלפון, לחייג ל-054-637-1736 ולתאם סיור בנכס עוד היום, וחברים, לא לשכוח לשתף. תודה רבה לכולם ואני מחכה לכם בדירה. להתראות.